לערוך את הניסוי המיוחד באולפן שלנו בעקבות תופעה שהגדרנו אותה כאן בשם שרינקפלציה, התכווצות של מוצרים בלי שאף אחד מספר לכם. אז אנחנו הולכים, רוצים להראות לכם איך נראית פיזית בפועל תופעת הקטנת המוצרים. שלום לאמיר שואן ושלום לחברנו הוותיק אריה פוליש, אתה איש צביעת אמבטיות אבל גם כוכב רשת ענק. בעצם אפשר לומר שאתה כבר התחלת את הניסוי הזה אצלך בבית, בוא נראה. שמתם לב שבזמן האחרון אתם קונים במבה, ואז יש לכם חצי במבה, המחיר עולה והכמות יורדת. לא צריך להוריד את הכמות, לקחת מסור, ועם המסור, כמה זה שלך, קנית, אדוני זה חצי שלך. אמיר שואן, קח אותנו למוצרים שבאמת התכווצו, יש לך מטר, טוש, לורד, כמו שאמרו בירושלמית. כן, נתחיל עם המגבות, מגבות נייר רב שימושיות של ניקול, יש פה שישייה. אז כמו שאתה מבין, השישייה הזו בעצם קטנה, זה גם מופיע על האריזה. השישייה הזו קטנה ב-10% בערך, אז אתה תצטרך פה לדייק, ככה. 10%. 10%, הנה. יאללה, מוכנים? מוכנים. כן? יאללה, קדימה! לסמן את זה, אין חובת דיווח לאף אחד, רק אנחנו הצרכנים יכולים לראות את זה באותיות הקטנות על האריזה, אם אנחנו בכלל מסתכלים זה במקום הנכון, זה לא כתוב בצורה בולטת, אתה צריך לחפש את זה, איפה מספר הבתים, הגרמים. מה ההיקפים בערך של החיתוכים המשוער? הם כאילו כל פעם משהו כמו בין 10-15-20%, ודרך אגב זה נעשה גם בפולסים, עוד מעט אתה תשמע. קודם כל בוא נמשיך להגיז. מגבוני אגיז הכי פופולריים בישראל. מגבוני אגיז הכי פופולריים בישראל, מ-64 בחבילה ל-56, זאת אומרת אנחנו מדברים על 15% שירדו מהמוצר הזה. אוקיי. רבותיי, שימו לב, מתוך חבילת הגיז גדולה, זה מה שהם קיצצו לכם, בלי להגיד לכם כלום, זה פשוט מופיע בקטן על האריזה, בקטן, קטנטן. כן, מה הנקסט? טישו, 10%, הפעם אני אתן לך קונטרה, בוא ננסה את זה. בסדר, 10%, אתה חותך פה. אני מאמר שזה ייקשר. שזה ייקשר, שיקשר זה בסדר, עכשיו אני לא אאבד יד. יאללה, רבותיי. עוד תקבץ לי את כל הניירות שם שנחתכו החוצה? בדיוק. אתם יודעים כמה אפים אפשר לקנח עם כמות הנייר הזאת שנחתכה בחורף? טוב, בוא נעבור גם למוצרי מזון, יש לנו פה את הגרעינים. הגרעינים, שים לב, נחתכו ב-20%. 20% בגרעינים? זה מצלחת, זה מצלחת, שלא יהיה לי פה על הגרעינים בלבנים, חברים, אני בסוף מנקה. בואו נדייק, אז זה 20%. אוקיי. וזה מוצלחת מתחת, נו, אני אומר לכם, בואו נתפזר, מה יש לכם? נתפזר. תביא את זה. זהו. כן, מוכן עכשיו. טוב, טוב, עוד אחד. רגע, וואו, בול! 20%, זאת אומרת... 20% זה באמת הרבה, זה הרבה כסף. אני מעביר מחצית שלמה במשחק כדורגל, עם כמות הגרעינים שהם חתכו לכם, החברה, איזה חברה? הססון הקולש. ססון הקולש כדיה. עכשיו שים לב, מוצר שנחתך פעמיים, יש לך אתגר כפול. וואלה. אוקיי, המוצר הזה, זה שקיות של ניקול. 25%. 25%? 25%. וואו, זה המון. רמבו. תוציא את זה. אוקיי. זה היה 25% שלנו בערך. אוקיי. טוב, אפשר להשתף את כדור הארץ. יופי. זה 25%. 25% מהשקיות השפעה של ניקול. אוקיי, חברים.
עכשיו תראה, בעצם כל המוצרים האלה זה מוצרים הרי שרצו להעלות לנו את המחיר. זו כן. הסיבה בעצם להורדת הכמות. כן. רצו להעלות את המחיר בחודש יולי שעבר קימברלי קלארק, כל הרשתות התנגדו. לא היו מוכנות, עצרו את עליית המחירים. אוקיי. וקימברלי קלארק התחכמה ובניקול ובטישו ובהגיס וכל דבר שראינו, הוריד את המחיר. מוזיאון השרינקפלציה הישראלי נפתח עכשיו. פה יש מקנייה קטנה בסופר, כל המוצרים שבעצם קיפצו לכם בלי שידעתם, ותראו את הכמויות, תראו את כמות עלייה, תראו את כמות שקיות ההשפעה, הגרעינים, כל זה. טוב, נראה לי שהלקח נלמד. אריה פוליש! שודדים אותנו לאור יום. גם באמבטיות, גם במזון, גם באוכל. תודה רבה לכם.